הפסקה מהחושן משפט, למה אנשים פה אמרו לי שכבר... אתה יש לך תשובה לשאלה? מה התשובה? תחזור על השאלה קודם. לא, תחזור על השאלה. אני מכיר אותך, אתה ממציא את התשובות על המקום. בפרט שבאת עם הכובע הזה, בכלל, זה... יש לך תשובות משוכללות. הוא לא חייב, הוא פטור. הוא פטור, אז זה הכל ברוך. הנה, הכי טוב ככה להגיד פטור, ונגמר. בדקתי את הנושא. הכתור פטור. טוב, רבותיי, אנחנו מתקרבים עוד מעט לט"ו בשבט. בט"ו בשבט כולם רגילים להביא לשולחן כל מיני סוגים של פירות, וכל המרבה הרי זה משובח. בפרט אם אתה הולך לזה שמוכר את הפירות היבשים, הוא חביבי נהיה מקובל גדול, וכל אחד מרבה, תשים 26 סוגים, תשים 52 סוגים, תשים כל מיני המצאות, העיקר שתקנה איזו חבילה גדולה לחיים טובים ושלום, הוא ממלא לך את השקית ומתפטר מהסחורה שהוא הביא. אבל יש כמה פרטים שכדאי לדעת אותם בקשר לעניין הזה של אכילת הפירות בט"ו בשבט. מרן כותב בסימן רש ב', פירות שהדרך לאוכלם חיים ואכלם מבושלים, אם אכל אותם חיים, תברך עליהם ברכתם. אם אכל אותם מבושלים, תברך עליהם שהכל נהיה בדברו. אותו דבר להפך. דברים שהדרך לאכול אותם מבושלים והוא אכל אותם חיים, אז אומר מרן, כשאתה אוכל אותם מבושלים תברך עליהם את ברכתם, ככה הדרך לאכול אותם. אבל אם אתה אוכל אותם חיים, תברך עליהם שהכל נהיה בדברו, זה לא דרך אכילתם. ויש סוגים של פירות שהדרך לאכול אותם בין חיים בין מבושלים, אז אלה אכלם חיים או מבושלים, לברך עליהם את ברכתם הראויה להם. זאת אומרת, כל דבר צריך לברך עליו את הברכה הראויה לו לפי הדרך שאוכלים אותו. אם אתה אוכל אותו כדרך אכילתו, מברך את הברכה הראויה לו. אם לא, מברך עליו שהכל נהיה בדברו. לכן, תפוח אדמה, אוכלים אותו מבושל, אוכלים אותו אפוי, אוכלים אותו מטוגן, אבל לא אוכלים תפוח אדמה חי. עכשיו בא אחד אומר, אני רוצה לאכול תפוח אדמה חי. מה קרה לך? אומר, הלכתי לאיזה רופא טבעוני, הוא בדק ואמר לי שאם אני אוכל כל בוקר תפוח אדמה חי אחד, אחרי חודש אני אהיה בטטה. אז אני עכשיו רוצה לאכול תפוח אדמה חי. טוב, אתה מאמין לרופא הזה? אומר, בטח, זה רופא, אתה יודע איזה תעודות יש לו, חבל לך על הזמן. יופי. אז אני רוצה לאכול תפוח אדמה חי. מה יברך עליו? שהכל נהיה בדברו. איזה בן אדם נורמלי אוכל תפוח אדמה חי. זה ברכתו שהכל נהיה בדברו, לא בורא פרי אדמה. אוכל אותו מבושל, מטוגן, אפוי, דבר בורא פרי אדמה. אבל חי, זה שהכל נהיה בדברו. ואותו דבר להפך. אם אדם לקח למשל מלפפון, בישל אותו. הוא אוכל מלפפון מבושל. בואו נתגיד, מי אוכל מלפפון מבושל? זה נראה כמו צמר גפן רטוב, זה... אי אפשר לראות את זה בכלל. אתה אוכל את זה? הוא אומר, לא, אני גם דיברתי עם הרופא. והרופא אמר לי שאם אני אוכל מלפפון מבושל, בגלל שזה ירוק, אחרי חודש יהיה לי עיניים ירוקות. אז אני אוכל מלפפון מבושל. השם מרחם עליך ועל הרופא שלך. אז זה שהכל נהיה בדברו, זה לא דרך בני אדם לאכול מלפפון מבושל. הדרך לאכול אותו חי, אתה אוכל אותו חי, תברך עליו בורא פרי אדמה. אוכל אותו מבושל, שהכל נהיה בדברו. הוא שינה מדרך אכילתו, מברך עליו שהכל. ויש דברים שהדרך לאכול אותם בין חיים, בין מבושלים. תפוחי עץ, אגסים, שזיפים, אפרסקים, משמשים, אלה, אוכלים אותם חי, אוכלים אותם מבושל. עושים קופות עם סוכר, עם מים, משלים פירות, אוכלים, זה דרך אכילתם בכך, אין בעיה.
הם אפילו אולי משתנים למעליותה, לא לגרעותה, על ידי הבישול. וגם הם טעימים וטובים, חיים, אוכלים אותה. אז בין כך ובין כך, מברך עליהם ברכתם הראויה להם. גזר, אוכלים אותו חי, אוכלים אותו מבושל. עגבניות, אוכלים עגבניות חיות, אוכלים עגבניות מבושלות. פלפל, גמבה, אוכלים את זה גם חי, גם מבושל, אין בעיה. אז מברך עליהם ברכתם הראויה להם, בין חיים, בין מבושלים. עכשיו, בוא ניקח דוגמה, למשל, כרוב, כרוב, איך הדרך לאכול אותו? חי או מבושל? איך? מה הדרך לאכול כרוב? איך? גם וגם. גם וגם, מצוין. אז אם אתה לוקח כרוב חי, אוכל אותו ככה, מה מברך עליו? בורא באדמה. מבושל, בורא באדמה, אתה לאכול אותו חי, אתה לאכול אותו מבושל, אין בעיה. בליל הסדר, אנחנו לוקחים כרפס, מברכים עליו בורא באדמה, ומכבדים לפתור גם את המרור שאוכלים בתוך הסעודה, נכון? מה זה כרפס? הכרפס, מה שקוראים לו סלרי, יפה. מה אתם לוקחים בסלרי? את העלים או את הגבעולים? מה אתם לוקחים? את העלים. מי שלוקח את הגבעולים, שירים את היד. מי לוקח? גבעולים של הסלרי. לוקח את הגבעולים. מה? בישול, מרק. לא בישול, לא בישול. בליל הסדר, מה אתה לוקח? בליל הסדר, לוקח את הגבעולים או את העלים? מה אין חילוק? מה אתה לוקח בליל הסדר? כל הגבעול עם העלה. אז זה כבר אתה תעבור את הכזית של החזוניש. הוא ייקח פחות מכזית. הוא לוקח את הגבעול עם העלה. ולקח הכהן את הכל. מה זה? מה אוכלים? את העלים או את הגבעולים? לחלק את זה. לחלק את זה. יופי, הוא אומר את הגבעולים. הוא אומר את הגבעולים. טוב. עכשיו השאלה ככה. האם הדרך לאכול אותם חיים, או הדרך לאכול אותם מבושלים? איך אוכלים את הכרפס? מה צורת האכילה שלו? איך? מבושל. מבושל. אם אוכלים את זה מבושל, ואתה אוכל את זה חי, אז היית צריך לברך על זה שהכל. אתה מברך על זה אדמה, ועוד אומר, באדמה הזה אני פותח גם את החסה שאני אוכל בתוך הסעודה. איך זה הולך ביחד? אתה רגיל לאכול את זה מבושל או חי? איך אתה רגיל לאכול? מבושל. מבושל. מה אומר? שניהם. אוכלים אותו גם חי וגם מבושל. יופי. איך אתם אוכלים אותו? חי או מבושל? אוכלים אותו עם כוחות. מה? אנחנו לא מרחים עליו. לא מרחים עליו? לוקחים בוטן? בכרפס לוקחים בוטן? אנחנו לא אוהבים את זה. לא אוהבים את זה, הבנתי, אבל צריך דבר שטיבולו במשקה. לא מברכים עליו, הבנתי, אז זה אגדה של פסח חדשה. זה לא אגדה סטנדרטי, זה אגדה חדשה. טוב, מה? אתה מה עושה רבי יוסף? עזב אותו, מה אתה עושה? אוכל אותו חי. מה מברך עליו? מורה פרי אדמה. כי אתה רגיל לאכול אותו חי או רק בליל הסדר אתה אוכל אותו חי? אוכל חי גם באמצע השנה. יפה. כבודו מה? רק בליל הסדר? ובאמצע השנה? לא. לא שם אותו בסלט, לא שום דבר? לא, בא לי רעב, בא לי מצה. טוב, הנה, אתם רואים, הנה, זה דבר. פטרוזיליה והכישור, יש אנשים שאוכלים את זה חי. וגם בפטרוזיליה, למשל. כן. אוכלים את זה ככה. בסדר, מה עם הכרפס? שוב אני אומר, יש אנשים אולי שרגילים לאכול את זה גם וגם. עזבת אנשים, מה אתה עושה? אני אמרתי לך, במהתחלה, אני אוכל תעלים. ואתה כל השנה אוכל את העלים או רק בליל הסדר? רק בליל הסדר. רק בליל הסדר. תודה רבה. ובאמצע השנה, באמצע השבוע, באמצע השנה, מה אתה עושה? רק מבושלים? רק מבושל. רק מבושל. אתה צריך לברך את זה בליל הסדר שהכל. אמרו לי הרבנים, דבר אחד, אני אומר לך. אתה עושה. מה שאמרו לך.
אני אגיד לך למה. מה שאני רוצה? לא, חס ושלום. אבל הם אמרו לך בגלל שהם חשבו שאתה אוכל את זה חי כל השנה. זה אדם אומר, אמרו לי, אני זה אבון עליהם. אני מסודר. חזק ברוך. רב שלו והרופא שלך חברים. אוכלים את זה חי. אוכלים חי. טוב, רבותיי, אני רואה שזה מחלוקת אחרונים פה. אם זה נאכל חי או שזה נאכל מבושל, אבל הרבה אנשים אוכלים... גם אלה שאוכלים אותו מבושל באמצע שנה, כן. הם לא משלים אותו ואומרים עליו בשם ניחוד והולכים לאכול אותו. חזים אותו במרק, בתבלין, בזה, על הדרך. הוא לא... לא אוכלים אותו בנפרד. הוא נותן טעם. לא אוכלים אותו בנפרד. אף אחד לא מחזיק אותו ביד ומברך עליו. הבנתי. הוא בטל במרק. הוא בטל במרק. אבל אוכלים אותו חי או לא אוכלים אותו חי? אחים. אני לא אוכל אותו. אני לא אוכל אותו. אני גם אם אני לא אוכל אותו במרק, אני לא אוכל אותו. בתור תבלון. מה? בתור תבלון. בסדר. אני בינתיים שומע מכם עשרות תירוצים, תשובה לשאלה אני לא שומע. אוכלים חי, אוכלים מבושל, זה נותן לי תפריט כזה, וזה נותן לי תפריט כזה, וזה מסביר לי איך עושים מרק, והוא מסביר לי איך עושים זה, אוכלים אותו חי או לא? זה השאלה. השאלה היא אם המברכים, לא אוכלים או לא אוכלים. לא! המברכים תלוי באוכלים, זה הנקודה. למה אני שואל אותך למה אוכלים איך אוכלים? יש כאלה שאוכלים ככה, יש הרבה אנשים, שמים את זה בסלטים. אז הוא נאכל חי. יפה, אמרנו, אז אם הוא נאכל חי, אז עכשיו הרבנים איתך ביחד. זה לא שאתה תאכל והרבנים יהיו ב... לא רוצה להגיד איפה. לא רוצה להגיד איפה, הם יהיו איתך ביחד, באותה מחיצה. באותה מחיצה. טוב, אנשים אוכלים את זה, מי שאוכל את זה חי, אי אפשר להגיד בת לדעתו אצל כל אדם, כי אנשים אוכלים את זה בתוך הסלטים, שמים את זה ואוכלים. אני מסכים איתכם שאף אחד לא לוקח כלח של סלרי ואוכל אותו כמו גלידה. זה נכון. אבל עושים את זה סלט, אנשים אוכלים את זה גם חי. לא אוכלים את זה רק מבושל, וגם אוכלים את זה מבושל. לכן, אנחנו נגיד, ברך הזה בליל הסדר, בואו פרי אדמה, אחרת, אז ברך הזה שהכל נהיה בדברו. יפה. עכשיו, כמו שאמרנו, ויש דברים שנאכלים גם חיים וגם מבושלים, אלה, ברכים עליהם חיים את ברכתם, והם מבושלים גם כן את ברכתם, כי הם לא משתנים לקריאותה על ידי הבישול, ממילא, בין כך ובין כך, מברכים עליהם את ברכתם, הראויה להם. לגבי המלפפון, מה אנחנו אמרנו? שהמלפפון נאכל חי, אבל הוא לא נאכל מבושל. אנשים לא אוכלים מלפפונים מבושלים. שאלה, אם אתה לוקח מלפפון וכובש אותו, כובש אותו במלח, כובש אותו בחומץ, אוכל עכשיו מלפפון כבוש. מה הברכה שלו? שהכל נהיה בדברו, בורא פרי אדמה. בורא פרי אדמה. יפה. והרי קיימלן כבוש כמבושל. נכון? הנה, ביורה דעה כתוב, כבוש כמבושל. אם למשל, אדם, יש לו סיר של חלב. הוא מרתיח אותו על האש. נפל לו לתוך הסיר חתיכה של בשר. מה אני אומר? הבישול הזה של הבשר והחלב ביחד יכול לאסור את החלב. אם החתיכה של הבשר אין בחלב פי 60 כנגדה, אז כל החלב הזה נאסר, הבשר גם נאסר, כי אין פי 60. זה אם מתבשל. אותו דבר, אם אתה נפלה לך חתיכה של בשר לתוך הסיר של החלב הצונן, ונשאר ככה 24 שעות. מה אני אומר? כבוש כמבושל, כאילו זה יתבשל ביחד. ולכן אם אין בחלב פי 60 כנגד הבשר, הכל אסור, אפילו שזה לא יתבשל. עצם העובדה שהם נכבשו ביחד, הבשר נכבש בתוך החלב 24 שעות, כבוש כמבושל. אם כן, למה לגבי המלפפון הכבוש אתה אומר שיברך עליו בורא פרי אדמה? הרי אתה אמרת שמלפפון מבושל, מה הברכה שלו? שהכל נהיה בדברו. אין דרך בני אדם לאכול מלפפון מבושל. אז אם כבוש כמבושל, אז גם לכאורה מלפפון כבוש, גם כן תגיד שיברך עליו שהכל נהיה בדברו. למה מברכים על מלפפון כבוש
ברכת בורא פרי אדמה? מי יכול להסביר? ומה אתה עושה עם כבוש כמבושל? מה? מה? אבל אני מבין, אתה מדבר במציאות, אני מבין מה אתה אומר. אבל מה אתה עושה עם הכלל, עם ההלכה הזאת? כבוש כמבושל, מה אתה עושה עם זה? בדיני שבת, לגבי... מה, מה? לגבי לתירת העם. מה שאמרנו, כבוש כמבושל, זה לעניין שכמו שעל ידי הבישול עובר הטעם של הבשר לחלב, וזה נהפך להיות טעם של בשר וחלב, ואם אין פשישים זה אוסר אותו. אותו דבר, לגבי כבישה, אם הבשר נכבש בתוך החלב 24 שעות, עובר הטעם של הבשר לתוך החלב. זה הכבוש כמבושה, לעניין נתינת טעם, לעניין איסור ויתר, אבל לא לעניין דרך אכילה. דרך אכילה זה נמצא במציאות. במציאות, אנשים לא אוכלים מלפפון מבושל, אבל אוכלים מלפפון כבוש. זה דרך אכילתו. אז נכון שיש הלכה של כבוש כמבושל, אבל זה משהו הלכתי של נתינת טעם, אבל לא נהן צורת אכילה. צורת אכילה ודאי שזה נאכל בצורה של כבוש, לכן אין בעיה, מברך עליו ברכת בורא פרי האדמה, בגלל שכך דרך לאכול את המלפפונים כבושים, אין שום בעיה, מברך עליהם ברכתם הראויה להם. עכשיו רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. אדם בא ובישל קומפוט של פירות. הוא לקח תפוחי עץ, לקח אגסים, לקח אפרסקים וחתך אותם, בישל אותם בתוך מים עם סוכר, עשה קומפוט של פירות. עכשיו היה לו בתוך המקרר כמה ענבים שנשארו שם, ושאתה אומר לו, תשמע, נשארו שם כמה ענבים, שימו אותם גם בתוך הקומפוט, מי יאכל אותם? שימו אותם ככה בתוך הקומפוט, תכין אותם גם כן, שם אותם. עכשיו הוא בא לאכול מהקומפוט הזה, ויש שם ענבים מבושלים, שם ענבים מבושלים. מה הוא צריך להקדים בברכה? כשהוא בא לאכול את הקומפוט, מה הוא צריך להקדים בברכה? מה הדבר שקודם לברך עליו? הכל עץ. הכל עץ. מה הכי שולט שם? מה הכי שולט? בעלת הבית. מי שולט? מה הכי שולט? מי שולט במטבח? בעלת הבית. מה? שבעת המינים. שבעת המינים, יפה. אז עכשיו מה שבעת המינים פה? תפוחים, אגסים והפרסקים. מה שבעת המינים? ענבים. ענבים. ענבים מבושלים, הם משתנים למעליותה, לגריעותה, או נשארים אותו דבר? מה המצב של ענבים מבושלים? מה? לגריעותה. הטעם שלהם משתנה לגריעותה. כך כותב הקף החיים בשם אחד הראשונים, הוא אומר, ענבים מבושלים משתנים לגריעותה, וברכתם שהכל נהיה בדברו. לא בורא פרי העץ, זה משתנה לגריעותה על ידי הבישול, משתנה לגריעותה. מה? מרן מביא דוגמה של הענבים שזה בורא פרי העץ? בכבוד, כבודו יביא לנו את מרן ואנחנו נראה, תביא לנו, נראה מה מרן אומר. לא, אתה מדבר על משהו אחר. על המים שבישל בהם את הענבים, זה משהו אחר. זה הוא מוציא מהם את המיץ, וזה כמו שהוא עשה יין. לא, זה בורא פרי העץ. מה בורא פרי העץ? תביא לנו, אם יש מרן כזה, תביא לנו את מרן. אני רוצה קומפוט, יש פירות, יש גם את ה... גם את זה. אני צריך לברך על כל דבר בנפרד? לא על זה דיברנו. לא, אני שואל, אני שואל. אני עכשיו לא עונה לך. בסדר. אנחנו עכשיו מדברים לגבי הפירות, אם הם משתנים לגריעותה או למעליותה, לא לדין עיקר ותפל. כשאני שואל אותך, כשהענבים אתה מבשל אותם, נגרע. הטעם שלהם משתנה לגריעותה. יפה. אז אומר הקף החיים,
זה יורד להיות שהכל נהיה בדברו, כיוון שזה משתנה לגרעותה, זה נהיה שהכל נהיה בדברו. ממילא, ענבים, הענבים, נדבר על הענבים. מישהו אוהב מאוד את הענבים בצורה הזאת? אז מה לדעתו אצל כל אדם? זה לא, הולכים לפי רוב העולם. רוב העולם זה לא ככה. רוב העולם, תשאל אותם, תאכל ענבים חיים ותאכל ענבים מבושלים. הוא אומר, ענבים מבושלים, הטעם שלהם משתנה לגריאותה. זה לא משתנה למעליותה. לא משנה שהסחורה לא הייתה טובה כבר לאכילה? לא, לא, זה לא משנה, לא משנה. כך ענבים טובים, הכי טובים, הכי מובחרים שיש. ענבים שלא טובים ובקומפות הם בלי מעולים. תבשל אותם, הם משתנים לגריאותה. ענבים משתנים לגריאותה על ידי הבישול. ממילא הם יורדים לברכת שהכל נהיה בדברו. לכן, אם אתה שם את הענבים בתוך הקומפות, תשים לב. נכון שהם משבעת המינים, אבל עכשיו הם איבדו את החשיבות שלהם. אם זה איבד את החשיבות שלו, אז ממילא אין לו גם דין קדימה. לא רק שאין לו דין קדימה, הוא עכשיו נהיה תפל לעיקר. מה העיקר? התפוחים, האגסים, הפרסקים, שעל ידי הבישול הם אפילו משתנים למעליותה. אז הם העיקר. הענבים שעכשיו נהיו שהכל נהיה בדברו, הם ירדו דרגה, הם נהיו אפילו תפלים לעיקר. יש לך ראיה לומר, אין לך מרן כזה, נכון? עזוב, עזוב, בסדר, אני מכיר את זה. זה לא, אין מרן כזה. עכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת. נגיע, נגיע. מה עכשיו, יש לך ראיה להוכיח ששבעת המינים שירדו מהחשיבות שלהם, הם לא בסדר הקדימה. יש לכם ראיה לזה? מה? חיטה. חיטה. גם אתה אומר חיטה? חיטה. או, מרן כותב בסימן רש י' סעיף ה'. מרן אומר, אף על פי שאם יש לפניך את כל שבעת המינים, אמרנו שחיטה ושעורה קודמים לכל. איך כתוב הפסוק? ארץ חיטה ושעורה וגפת עינה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. אז הסדר הוא חיטה, שעורה, זיתים, תמרים, גפן, תאנה ורימון. אומר מרן, מה שאמרנו שחיטה ושעורה קודמים, אומר, זה רבותינו, אם אתם תמשיכו לזמזם, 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 אני אביא לכם לפה דבורים, והם לא רק יזמזמו, הם גם יעקצו אתכם. אז תפסיקו לזמזם. אז אומר מרן, מה שאמרנו שחיטה ושעורה קודמים, זה דווקא אם עשית מהם פת, או שעשית מהם עוגות, השם בעילוי שלהם, אז אני אומר, חיטה ושעורה קודמת, בורא מיני מזונות. אבל אם הבאת חיטים, אתה כוסס חיטים, חיטים כלויות, זה יכול להיות ככה כמו גרעינים, אומר מרן, הם לא קודמים. אפילו שעכשיו יש לפניך חיטים, ויש לפניך תמרים, זיתים, גפן, תאנה, רימון, הם לא קודמים. למה? הם לא בעילוי שלהם, והם מכירים עליהם בכלל ברכת בורא פרי אדמה, זה אפילו לא בורא מיני מזונות, זה בורא פרי אדמה. אז רואים שאפילו שבעת המינים, מתי יש להם את העדיפות של הקדימה? כשהם בעילוי שלהם. אבל אם פה זה לא העילוי שלו, עובדה שאפילו הוא ירד בברכה מברכת בורא פרי העץ, ברכת שהכל נהיה בדברו, ממילא הוא לא קודם לברכה, כי האחרים זה ברכתם בורא פרי העץ, ועד רבה הוא נהיה תפל אליהם, שבכלל לא צריך לברך עליהם. אז ממילא הוא מברך על המינים שיש שם, מה אמרנו, תפוחים, אגסים, הפרסקים, הם משתנים למעליותה, מברך עליהם, אבל הענבים שנמצאים שם, לא צריך לברך עליהם בכלל. לא רק שהם לא קודמים מדין שבעת המינים, אלא גם בכלל לא צריך לברך עליהם. הם ברכתם שהכל, אבל הם תפלים. הם תפלים לעיקר, אז הוא לא מקדים אותם. גם הברכה האחרונה שלהם היא משתנה לברכת בורא נפשות. כמו שבהתחלה הם נהיים שהכל נהיה בדברו, גם בסוף. הם נהיים ברכת בורא נפשות, ולא כמו בדרך כלל שזה מעין שלוש. עכשיו, אז זה כמו שאמרנו, לגבי הקומפוט הזה שיש בו את הענבים המבושלים. עכשיו, בתקופה של ט"ו בשבט, מביאים לשוק מלא פירות מיובשים, כל מיני סגות של סוגים של פירות מיובשים. עכשיו, יש פירות מיובשים שזה הפרי בעצמו, נגיד תאנים מיובשות, שזיפים מיובשים,
משמישים מיובשים. זה פרי מיובש. אין עם זה בעיה. זה ודאי ברכתו בורא פרי העץ. המשמיש זה משמיש, הצימוקים זה צימוקים, התמר מיובש, הם פירות מיובשים. אבל יש סוגים של פירות מסוכרים, פירות מסוכרים, זה לוקחים כל מיני כאלה אצבעות של פפאיה, של מנגו, של אננס, של כל מיני בננות מיובשות, כל מיני דברים כאלה שעושים אותם, ומביאים אותם גם כן, מוכרים אותם ככה. אלה רבותיי, השתנו לגריעותה, ואני חושב שברכתם שהכל נהיה בדברו. זה לא בכלל, לא בורא פרי עץ, זה בורא פרי אדמה, שום דבר. זה כולם השתנו לגריעותה. הם לוקחים אותם, מבשלים אותם, מוסיפים להם כל מיני צבעי מאכל, כל מיני חומרים משמרים, מוסיפים להם סוכר בלי סוף, ומוכרים את זה. איך יכול להיות שאתה לוקח, נגיד, פפאיה, בסדר? כל הפפאיות יוצאים באותו צבע? אתה, תיקח פפאיה טריה, תראה, אחד יותר כהה, אחד יותר בהיר, אחד ככה, אחד ככה. אצלהם, כל הפפאיות, כולם באותו צבע. למה? בגלל שהם צובעים אותו, הם שמים לו את הצבע מאכל. יש דובדבנים מסוכרים שמוכרים אותם בהכשר העדה חרדית. הם כותבים במדריך שלהם שהדובדבנים האלה ברכתם שהכל נהיה בדברו. למה? הם מסבירים מה התהליך של הייצור של הדובדבנים המסוכרים. הם אומרים, זה בכלל מעיקרם דובדבנים של בוסר. הם דובדבנים ירוקים, הם בוסר אפילו לא בשלים. לוקחים אותם, מבשלים אותם עד שהם נהיים שקופים. אחרי שהם נהיים שקופים, מוסיפים להם צבע מאכל בצבע של האדום, ודאי של הדובדבן, מוסיפים להם סוכר, ועושים לך דובדבנים מסוכרים. עכשיו, זה יושב על העוגה מאוד יפה. אבל מעיקרו מה היה ומה עשו ממנו עכשיו? הם קודמים זה שהכל נהיה בדברו, זה פשוט. זה בכלל, פעם היה דובדבן עליו השלום. עכשיו זה בכלל, פנים חדשות באו לכאן. וברוב הפירות המסוכרים, זה מה שהם עושים. תאכל את הצ'יפס בננה הזה, הבננה המיובשת. זה טעם של קרטון עם כמה טיפות של ליקר אננס, של ליקר בננות. זה בכלל, אתה יודע מה? קח את האצבעות של הפפאיה, של המנגו, של האננס, של כל הפירות המסוכרים האלה, תגיד לבן אדם, שמע, תעצום את העיניים, ואני אשים לך בתוך הפה קוביות של זה, תגיד לי כל פעם, מה זה? אתה שם לו, שם, אתה אומר, נו, מה זה היה? אומר, כולם היו אותו דבר. אתה אומר לו, מה אותו דבר? אני אשים לך כל פעם ממין אחר, אומר, אל תעבוד עליי. נכון שאני סגרתי את העיניים, אבל אני אומר לך, זה היה אותו טעם. כולם חתיכת סוכר. שינית אותם לגריעותה שבגריעותה, רבותיי. תאכלו אננס טבעי, תאכלו. אננס, פרי של אננס, תאכלו. ותאכלו את האננס המסוכר הזה. אפשר להשוות ביניהם בכלל. זה, יש לך גריעותה יותר גדול מזה. הם לוקחים אותם, מבשלים אותם בתוך סוכר, מוסיפים להם צבעי מאכל, מוסיפים להם, משנים אותם לגריעותה שבגריעותה. הם משנים אותם. אז לפי מה שמרן כותב, זה הכל נהיה ברכתו שהכל נהיה בדברו, זה בכלל לא שייך. אז אנשים שואלים, הם אפילו לא יודעים מה זה, הם שואלים את המוכר, תגיד, זה פפאיה, זה מנגו, זה מה? כי הוא לא יודע בעצמו מה לברך על זה. אתה לא צריך לשאול. הם כולם ברכתם שהכל נהיה בדברו. ובכלל, בשביל מה אתה צריך לאכול את כל המרעים בישין האלה? בשביל מה? אוכלים כל מיני דברים מיובשים. אוכלים בננות מיובשות, אוכלים תפוח מיובש, אגז, זה כולם מלא רק חומצות. חוץ מחומצה אתה לא מרגיש בזה שום טעם בכלל. למה אתה צריך לאכול פירות מיובשים? ברוך השם יש לנו כל כך הרבה פירות טריים, טעימים וטובים, שאין כמוהם בעולם. אין בעולם פירות כמו הפירות של ארץ ישראל. ממש ככה רבותיי. תלכו לחוץ לארץ, יש תפוחי עץ כאלה גדולים, אדומים, הם יפים כאלה, אתה נוגס בהם טעם של מים, אין להם טעם. אתה אומר, טוב, זה אחד יצא לא טוב, לוקח את השני, אותו דבר, השלישי, אותו דבר.
הם נראים יפים, יש להם חיי מדף ארוכים, לא יודע אם זה מתקלקל פעם בכלל, אבל אין להם לא טעם ולא ריח ולא כלום. פה בארץ תיקח את התפוח הכי פשוט, הכי זול, הכי בררה שיש בעולם, יש לו טעם של גן עדן. בננות, כל כך טעימות וטובות. אתה צריך לאכול בננות שהביאו אותן מהמזרח הרחוק, לא יודע מה, איזה בננות יבשות, כל מיני פפאיה מיובשת, מנגו מיובש, כל מיני דברים. זה, אתה גבעוני? הגבעונים כתוב שהיו אוכלים לחם יבש. אתה לא גבעוני, אתה זוכר את הפירות היבשים האלו. תאכל פירות טריים, טובים. וחוץ מזה, כולם ברכתם שהכל נהיה בדברו. התהליכים שעושים להם במפעלים, זה לא יעלה על הדעת. אתם רואים את השזיפים האלה, הבשרניים, השזיפים המיובשים. הם נראים טריים, יפים, ככה מבריקים. תראו אותם כשהם מגיעים מקליפורניה, אתה תפתח את הקופסה, איך שאתה פותח את זה, תזרוק את זה לזבל. ממש ככה. הם מאופשים, מלאים עובש, וקשים כמו אבן. לוקחים אותם פה על המפעלים של האריזה, מבשלים אותם בתוך פרפין. מבשלים אותם בתוך פרפין, מרקחים אותם, מבריקים אותם, ומשווקים אותם לשוק. עכשיו, אנשים רואים את זה ככה, אומר, וואלה, תראה איזה שזיפים, איזה רכים, איזה טעימים, איזה יופי. ראית איך הם היו נראים כשהם הגיעו? הם היו נראים השם מרחם. עכשיו, זה ידוע, שאדם שסובל מעצירות, מה אומרים לו? קח את השזיפים, שים אותם בתוך מים חמים, חכה חצי שעה, תשתה את המים, והכל מסתדר. הוא אומר, אם ככה אני אוכל אותו, יותר טוב. אוכל את זה, לא מועיל לו. שותה את המים, מועיל לו. למה? כי הוא שתה את הפרפין. אז בגלל זה, זה עזר לו. הוא אוכל את השזיפים, זה לא עוזר לו. זה לא יאומן מה שעושים במפעלים של האריזות. אתה לא מאמין מה שהם עושים שם. אז ממילא, אם אתה אוכל פירות מיובשים, כמו למשל תמרים מיובשים, תאנים, התאנה זה תאנה מיובשת, רק אנחנו כבר ראינו פה כמה פעמים, רבותיי, הם נגועים בתולעים בצורה מבהילה. התאנים, צריך לדעת איך לבדוק אותם, לבדוק אותם בסבלנות, ולא כל אחד יודע לבדוק תאנים מיובשות. אבל התאנה, היא תאנה מיובשת. השזיפים, שזיפים מיובשים, המשמשים, זה פירות מיובשים, אבל המסוכרים האלו שמביאים אותה, האצבעות האלה שזה, זה כולם השתנו לגריאותה. מרן אומר, אם אתה על ידי הבישול, שינית אותם לגריאותה, וזה בוודאי עובר תהליך של בישול, בלי בישול הרי הם לא יכולים לעשות את זה. הם מבשלים את זה, ואז הם מוסיפים לזה סוכר, ומוסיפים לזה צבעי מאכל וחומרים משמרים, אז הם משנים את זה לגריאותה, ממילא ברכתם, שהכל נהיה בדברו. ובכלל, כמו שאמרנו, בשביל מה אתה צריך להביא את כל זה? בשביל מה אתה צריך לאכול מזה? כל אחד ממציא מספרים אחרים ודברים אחרים, בטו בשבט, אוכל כך, כך וכך פירות, כך וכך, מאיפה המצאות האלה? נהגו לאכול פירות, זהו, מה צריך לאכול? כל מיני מספרים צריך לעשות שם. עכשיו, יש עוד טעות לאנשים, שהם חושבים שבטו בשבט צריך לברך שהחיינו. צריך לברך שהחיינו, על איזה משהו בטו בשבט. עכשיו, היו פעם אנשים, מה היו עושים? בתקופה של האבטיחים, היו שומרים אבטיחים לטו בשבט. איפה היו שומרים אותם? תחת המיטה. שיהיה להם רוח רעה כמה חודשים, ככה, שיהיה טוב, רוח רעה טובה, ככה, שיהיו אותם תחת המיטה, אחר כך היו מביאים אותם בטו בשבט על השולחן, והיו פותחים אותם בתחילו רוחמו. למה? אתה לא יודע מה עכשיו בא יצא לך מתוך זה, מתוך שבא. אתה פותח אותו, תבין. הבטיח ששמרו אותו מהתקופה של הבטיחים עד עכשיו. מה כבר יכול להיות? כמו איזה צמר גפן רטוב כזה, היו פותחים אותו, ואחר כך היו מצילים ממנו איזה חתיכה, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה לאכול הבטיח רקוב. סתבר שלו עד. על מה אדם מברך שהחיינו? על מה? פרי שכבר עבר עליו עונה, נראה כזה עלוב וישן וחצי רקוב. אתה מברך על זה ברכה שהחיינו? אז על מה נברך שהחיינו? הייתי פעם אצל מישהו, לקח מישמיש יבש, ברך עליו שהחיינו. מה הדבר הזה שהחיינו? זה נמצא כל השנה.
אומר, כבוד הרב, אני יודע הלכות, מה, אתה חושב שאני כזה, אני כזה עם הארץ? אז תסביר לי, מה אתה בא לך על פרי שנמצא כל השנה, אתה בא לך עליו שחיינו? הוא אומר, לא, אני מקפיד כל השנה לא לאכול משמיש יבש, בשביל לברך בט"ו בשבט שחיינו על המשמיש. ברכה לבטלה. מה זה, זה תלוי בך? אם אתה אכלת או לא אכלת? זה נמצא כל השנה בשוק, אין לזה ברכת שחיינו. באת סתם מברך ברכה לבטלה, שהחיינו. לכן, רבותיי, אין שום חובה לברך שהחיינו בט"ו בשבט בכלל. יזדמן לך ברכה חדש, בבקשה תברך. אבל אם לא יזדמן לך, על מה אתה מברך ברכת שהחיינו? עכשיו, יש כאלה מה הם עושים? הם מביאים אתרוג, אתרוג, ורוצים לברך על האתרוג ברכת שהחיינו. אז על האתרוג יש המון שאלות. קודם כל, אם בכלל יש שהחיינו על אתרוג או לא. יש אחרונים שרוצים לומר שהחיינו אין על אתרוג. למה? הגמרא אומרת, מה זה פרי עץ הדר? הדר באילנו משנה לשנה. אם הוא דר באילנו משנה לשנה, אין לו עונה. פירות שמכירים עליהם שחיינו זה פירות עונתיים. אבל אם אתה אומר בעצמך שהוא דר באילנו משנה לשנה, זאת אומרת שאין לו עונה. אז אם אין לו עונות, אז מה הדבר עליו שהחיינו? לכן הם רצו לומר שהאתרוג מופקע מברכת שהחיינו. אבל דחו את זה, דחו את זה, אומרים זה לא נכון. למה? מה שהגמרא אמרה שהוא דר בעינינו משנה לשנה, הכוונה שהוא לא דומה לשאר פירות שנגמרת העונה שלהם, הם נושרים מהעץ. נגמר העונה של התפוחים, גם אם השארת התפוחים על העץ הם נושרים, הם לא נשארים. האתרוג הוא לא ככה, הוא נשאר על העץ, הוא לא נושר. אבל ודאי שניכר בין האתרוג הישן לאתרוג החדש. זה רואים. תבוא, תשאל כל בן אדם שיש לו עץ של אתרוגים. תגיד לו, תגיד, עכשיו התחילה עונה חדשה של אתרוגים, אתה מבדיל בין החדשים לישנים? הוא אומר, מה, אתה כזה עם הארץ? אתה לא... כל ילד תראה לו, יגיד לך, זה אתרוג ישן, זה אתרוג חדש. מה, ודאי שמבדילים בין החדשים לישנים. לכן... זה שהוא דר בעינינו משנה לשנה, זה עוד לא אומר שלא מבדילים בין הישנים לחדשים כדי להגיד שאין עליו ברכת שהחיינו. אז יש עליו ברכת שהחיינו. אלא מה? אומר הכתב סופר, אם אתה לקחת את האתרוג הזה ונטלת אותו בלולב, בשעת הברכה של הלולב, אז אתה כשנטלת את האתרוג וברכת על נטילת לולב ביום הראשון, ברכת על המצווה גם ברכת שהחיינו. אז אם ברכת ברכת שהחיינו על המצווה, פתרת גם את האתרוג. למה? אני לא אכלתי ממנו, אני ברכתי על המצווה, לא ברכתי על האתרוג. אומר הכתב סופר, לא, הגמרא בעירובין אומרת שמדינא דגמרא היינו מברכים שהחיינו על הראייה של הפרי. הראש אומר היום נהגו לברך על האכילה, כי זה ההנאה, ההנאה הקרובה זה בשעת האכילה. אבל מדינא דגמרא, על הראייה אתה צריך לברך. ממילא, כשאתה מברך שהחיינו על המצווה, אתה רואה את האתרוג או לא רואה? מה זה רואה? 100 פעמים לקחת אותו לרב, להראות אותו ולהחזיר את זה ולהביא ולהסתכל שהוא שלם ואין בו בעיות, בטח שראית אותו. נו, אם ראית אותו, אז עכשיו שבררת שהחיינו על המצווה, פתרת גם את הראייה, פתרת גם את האכילה. לכן אומר הכתב סופר, אי אפשר לברך על זה שהחיינו. כותב בספר פרי האדמה שבירושלים היה מנהג שהיו מברכים שהחיינו על האתרוג. מתי? אומר החזן של הבית כנסת, היה מביא אתרוגים בלילה השני של ראש השנה ומחלק לכל אחד פלח של אתרוג שישים אותו על השולחן בשעת ברכת שהחיינו בקידוש, שיכוון עליו בברכה של שהחיינו בלילה השני, כי כתוב בפוסקים שיביא פרי חדש, אז היה מחלק לכל אחד בבית הכנסת, היה עומד בפתח, כל מי שהיה יוצא נותן לו חתיכת אתרוג ביד, אומר לו, תשים אותה על השולחן, שתברך עליו ברכת שהחיינו. אז מכאן הוא מוכיח שנהגו לברך שהחיינו. גם רבי נשחי כותב שבבית אביו וסבו היו מביאים בראש השנה אתרוגים, כמובן אתרוג פסול, לא אתרוג כשר, אתרוג פסול, והיו מברכים עליו שהחיינו. למה? זה עוד לפני סוכות. לפני סוכות, עוד לא ברכת על הנטילה של הלולב,
אז אתה יכול לברך על זה. אז היו מברכים על זה, בראש השנה מברכים על זה. אז בין ראש השנה לסוכות, שמגיעים כבר אתרוגים חדשים, אתה יכול לברך על האתרוג שהחיינו. אבל אם כבר הגיע סוכות, ואתה ברכת על האתרוג כשהחיינו על המצווה, אומר הכתב סופר, זהו. אחר כך אתה בא לאכול את האתרוג במשך השנה, או עשית ממנו ריבה, אתה רוצה לאכול ממנו בט"ו בשבט, אתה יכול לברך עליו שהחיינו. כי כבר מדין ראייה, אתה ראית אותו, וברכת שהחיינו כשהוא היה לפניך, נכון שברכת על המצווה, אבל פתרת גם את האכילה שלו, אתה לא יכול לברך עליו שהחיינו. מה נפקא מינה? נפקא מינה לגבי אישה. האישה הרי היא לא ברכה על הלולב שהחיינו, נכון? היא לא ברכה. גם אם נאמר שהיא נטלה לולב, הרי לפי מנהג הספרדים, היא אישה שנוטלת לולב, היא מקבלת שכר, אבל היא לא מברכת, כמו דעת הרמב״ם ומרן, שאישה לא מברכת על מצוות עשה שהזמן גרמה. אז היא אומרת, גם אם היא נטלה את הלולב, אבל לא ברכה שהחיינו בשעת הנטילה, עכשיו היא באה לאכול אתרוג שעשתה ממנו ריבה, רוצה לאכול ממנו בט"ו בשבט, אז היא יכולה לברך שהחיינו, כי היא לא ברכה שהחיינו לפני כן, בשעת הנטילה, היא לא ברכה, אז היא יכולה לברך. אבל מה שאין כן, האיש הוא ברך שהחיינו על הנטילה, לא יכול לברך, אלא אם כן זה משהו חריג, נגיד חס ושלום הוא היה חולה, לא יודע מה, לא נטל לולב, לא נטל לולב, הוא לא יכל לטול לולב. עכשיו ברוך השם עברי, מה נעשה, הסוכות עבר, הוא לא ברך, אז הוא יכול לברך גם כן, אבל זה מקרה יוצא דופן, זה יוצא דופן. עכשיו אשאל אתכם שאלה, נראה מה אתם עונים על השאלה הזאת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אתה שומע רבי יונתן, מה הדין ילד שהוא היה בן 12 וחצי בחג הסוכות, אבא שלו קנה לו ארבעת המינים מהודרים שבמהודרים, משהו חבל על הזמן, אתרוג תימני גדול יפה ככה קנה לו. עכשיו הוא בא, כמובן מדין חינוך, הוא לקח את הלולב, אתרוג, ברך עליו, עניתי ללולב שהחיינו, הכל. אבל הוא היה קטן, עכשיו הגיע ט"ו בשבט, הוא נהיה בר מצווה, נהיה גדול. עכשיו הוא בא שואל, תגיד, אני יכול לברך על זה שהחיינו או לא? מה אנחנו אומרים לו? רגע, כשאתה היית קטן, אתה לא היית חייב במצוות, אבא שלך חייב לחנך אותך. מה שאתה בירכת, עשית טובה לאבא שלך, שברכת בשבילו, שהוא מדין חינוך. אבל אתה לא, אתה לא היית מחייב במצוות, נכון? קטן, הוא לא חייב במצוות. עכשיו אתה נהיית גדול, בכבוד, עכשיו אתה חי נושא את עצמו, תברך שהחיינו, שנה הבאה כבר לא תוכל, כי אתה כבר גדול. אבל השנה, על מה בירכת? בירכת כשהיית קטן. וקטן החובה שלו על עצמו או על אבא שלו? על מי החובה? אם קטן בא עכשיו רוצה להוציא אותך ידי חובה, מה אתה אומר לו? אתה לא יכול להוציא אותי. למה? אתה בכלל לא בר חיובה. אבא שלך חייב לחנך אותך, אתה לא בר חיובה. אז הוא אומר, אם אני לא בר חיובה, אז אני מה עשיתי בחג הסוכות? מעשה קוף בעלמא, מה אני עשיתי? אני לא הייתי בכלל בר חיובה. עשיתי טובה לאבא שלי שמדין מצוות חינוך. אבל עכשיו אני גדול, אני עכשיו חייב בר חיובה. אז זה יברך על זה שהחיינו. הוא יכול לברך שהחיינו או לא יכול לברך? יכול, בטח. צריך. לא יכול. הוא צריך. מה זה ברך? מה אם הוא היה קטן? ברך שהחיינו כבר, הוא ברך, לא. לא הבנתי, מה זאת אומרת ברך? הוא היה בר חיובה? לא, אם הוא לא היה בר חיובה, אז סתם היה מעשה קוף בעלמא, מה הוא עשה? הוא לא. הוא לבש בן 12, לא. בן כמה אתה רוצה שהוא יהיה אם היה... יש בהלכות נדרים, יש בדיני מקח וממכה, לא בדיני ברכות שהחיינו. אני אמרתי 12 וחצי, כי כמה זמן עובר בין תשרי לשבט? תעשה חשבון. מה אתה רוצה להגיד לך שהיה בן 11? ואיך הוא נהיה בן 13 בשבט? זה חייב להיות זה, נכון? מה הוא אומר? צריך. ספירת העומר, לא, שם יש דין של תמימות. אז השאלה אם זה נקרא תמימות או לא נקרא תמימות. אבל פה
מה, הוא היה קטן, אתה... הרי מה הבעיה בקטן? בקטן אתה אומר כל הזמן, למה הוא לא יכול להוציא את הגדולים מידי חובה? הוא לא חייב. בגלל שהוא בכלל לא חייב. אבא שלא חייב לחנך אותו, הוא מה? הוא כלום. התורה יכולה לדבר עם קטן? איך הוא יכול להגיד לו משהו? הוא קטן, הוא לא יכול לדבר איתו בכלל. אז דבר עם אבא שלו. מה זה? עשיתי טובה לאבא שלי, מצד דיני כיבוד אב ואם, ברכתי על הלולב. זהו, אבל אני לא... אני לא הייתי שום דבר. מה, מה? אתה זה גם אבלו, זה חיוב עליו או חיוב עליו, לא? מה אתה פוסק? אתה פוסק שהחינוך על אבא או על אבא? על מי? לא, זה ספק. לא. זה שיטות, זה שיטות, זה חיוב עליו. הוא צריך לברך. לא צריך, הוא נהנה מזה כבר. צריך לברך. צריך לברך. בוודאות. הוא אומר בוודאי. אתה אומר בוודאות או בספק, הרב אבי? לא מברך, הוא נהנה מזה. זה כמו ברכת הנהנין. הוא אכל תפוח, נפתח לך מצווה. נו. עכשיו הרבה מצווה, הוא תברך אותם תפוח. לא, מה זה? מצוות לאו לענות איתנו, הוא ברך על המצווה. אבל הוא נהנה, זה כמו ראייה. מה הוא נהנה? הוא נהנה, הוא ברך על המצווה. אבל הוא נהנה מהראייה, כמו שמונה על הראייה שנהנים להסתכל על התרוב הזה. זה הברכה של חוברך, אבל יש לו אז אתה אומר את זה מכוח ודאי או מכוח ספק? ודאי שספק. לא, כי אם אתה אומר את זה בספק, הוא אומר ודאי, אז אין ספק מוציא מדי ודאי. הוא אומר ודאי צריך לברך. הוא היה לו מלא בגדים שהוא לבש כל החיים שלו 13 שנה. כן. הוא הגיע לזה. כשהוא בא במצו הוא צריך על כל הבגדים שלו שהחיינו, כי הוא ברך כל פעם שהוא... לא, הם כבר לא חדשים אצלו, בגלל זה הוא לא צריך. הם לא חדשים. אז גם הפרי הזה הוא לא חדש, זה ברכת שהחיינו, הפרי הזה הוא כבר לא חדש אצלו, והוא לא מברך, מה? הפרי לא חדש אצלו? כן. זה אותו, מה הבגד, הוא לא חדש אצלו? אצל האישה הוא חדש? לא פרי, הוא לא חדש. אצל האישה הוא חדש? אבל היא לא ברכה שהחיינו, מה זה משנה? נו, אבל הוא לא ברך גם, הוא היה קוף באותו רגע, הוא לא ברך. אז גם הפרי... לא, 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 מה שאתה עושה עכשיו, אתה עושה עכשיו, אתה עושה... כל הקדימה לזה היו של הקוף, עכשיו הם שלו, שיברך. אתה עושה תרגיל התעיה, כבודו. למה תרגיל התעיה? אני אסביר לך למה תרגיל התעיה. אני אסביר לך, אתה גם לובש מעיל של התעיה, זה מעיל של חיל האוויר, ואתה לא בחיל האוויר, מה אתה לובש מעיל כזה? לא משנה, עזוב. אני אסביר לך למה, כי זה בדיוק אותה השאלה, בדיוק אותה השאלה מה שאני שואל, אתה עושה את זה בסיבוב, אתה אומר לי מה עם הבגדים שלו, אותה השאלה גם על הבגדים שלו, נכון? אתה צודק, זה בדיוק, בהתחלה זה הבגדים של קוף, עכשיו זה נהיה הבגדים של בן אדם, זה בדיוק אותה השאלה, אז אתה אומר לי הנה מה יהיה עם הבגדים, מה שיהיה עם האתרוג, זה בדיוק אותה השאלה. אבל אנחנו יודעים על בגדים שהוא לא מברך. מאיפה אתה יודע? מאיפה, מי גיל הרז זה לבניי? הוא קונה... זה חדש בשביל ברך שהחיינו, תלית חדשה בשביל ברך שהחיינו בבר מצווה. קונים לו תלית חדשה כי הוא נהיה גדול, לא בשביל שברך שהחיינו. מה, אתה קונה לו תקנים שהחיינו? תקנה לו אגס שברך שהחיינו. מה, תקנה לו תלית שהחיינו? מה? יש ראיה מדברי מרן הרב עובדיה רבותיי. הרב עובדיה הוא כותב בחזון עובדיה חנוכה, יש שם בסוף הלכות ראש חודש, גם הלכות ברכת הלבנה. אומר הרב, אם נער הוא נעשה בר מצווה בתוך הימים של ברכת הלבנה, בין זין לחודש לתתבר, זה לא תמיד תתבר, והנה החודש זה היה הרבה יותר מוקדם. תלוי, בסדר, אז בין זין לחודש לאמצע החודש. עכשיו אומר הרב, הגיע מוצאי שבת, זין לחודש, כולם באים ברכים ברכת הלבנה. אומר הרב, הילד הזה ברך. למה? אתה עכשיו קטן. אתה ביוד א' תהיה בר מצווה. ואז אתה יכול עוד לברך. אז אל תברך עכשיו שאתה קטן. חכה שתהיה גדול, תהיה בר חיובה, תברך ברכת הלבנה, אחרי שתגדל תהיה בר חיובה. ככה כותב הרב. אומר הרב, מה יהיה אם הוא לא שם לב? הוא לא שם לב, כולם ברכו במוצאי שבת, גם הוא ברך. בא אחד אומר לו, תגיד, ברכת ברכת הלבנה? הוא אומר, כן, למה ברכת? אתה השבוע בר מצווה, בליל הבר מצווה, כולנו היו יוצאים איתך, היינו עוזבים ברכת הלבנה, למה ברכת עכשיו? הוא אומר, וואי, לא שמתי לב, אתה צודק, הייתי צריך לחכות. והרב כותב שיחכה. הוא ברך כבר. מה יעשה? אומר הרב,
לא יחזור לברך, לא יחזור לברך. חוששים לפוסקים שאומרים שמשהו ברך הוא יצא כבר ידי חובה בקטנותו. בפרט לפי התוספות שאומרים שטרי דרבנן מפיק חד דרבנן, אז בוודאי גם אם תאמר שכשהוא היה קטן זה היה טרי דרבנן ועכשיו הוא נהיה חד דרבנן, לפי התוספות טרי דרבנן מפיק חד דרבנן, הוא נכנס לספק, הוא לא יכול לחזור לברך. אותו דבר גם לגבי הדין שלנו. אם הוא ברך על המצווה בחג הסוכות כשהוא היה קטן ועכשיו הגיע ט"ו בשבט והוא נעשה גדול, אנחנו אומרים לו ספק ברכות להקל, אל תברך על האתרוג עוד הפעם ברכת שיחיינו, כמו שלגבי הגדולים גם לגבי הקטן. מה שאין כן לגבי אישה, אין ספק, היא לא ברכה בכלל, ועכשיו היא רוצה לאכול מהאתרוג הזה ולברך עליו ברכת שיחיינו, היא יכולה לברך שיחיינו כי היא לא ברכה בחג הסוכות. אבל מה שאין כן הגברים או אפילו הקטנים שברכו שיחיינו על המצווה, אז פטרו גם את האתרוג שהם יאכלו בט"ו בשבט, יאכלו ממנו, אבל לא יברכו עליו ברכת שהחיינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חננה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לב יפה ותומן, תורה מצוות של אמר, אמונה, חמץ זמן צדקו, תקדיש תורה וידיר, התגדל, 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 רבה, אמן, ועד מדי ורקירותם, ומוריד ותחותם, עצמם מוגנים, וקרב ושיחה, היכון ובמכון, היכון ובמכון, ישראל, והגלה, זמן קריב, ויקרו אמן. דבר מדבר ודומה ונעשה ותדר ותדלן ותקודשה ולכו ואין להם לדוד ולדה שרדה שבלעדה ונחמתה דמירן ועלמה ואימרו אמן על ישראל ועל הבנן ודה בדיום ולכות למדת ובדיום תעסקים ואורי את הקדישת דיב על אחד הדין ולדה ולדה אלן אהולו ונוכל מבינה וחזר ולחמיד ותודה מראה שמיה ורעה ואימרו אמן יש לנו רבה משמיה חי וסבא ושעה ונחמה וסבא ותבוא ולעזב וכפרה ובח ולצל העולם ולכון לנו ישראל ואימו אמן שלום ולמה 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 ול